שלום, אני משה. אני הגעתי לציפי בעקבות רמת סוכר גבוהה מאוד. אחרי שהתייעצנו עם הרופא, הוא המליץ לי להגיע לציפי. ניסיתי דיאטות, ניסיתי כל מיני דברים, לא הלך וזה לא יחזיק. שמי יפעת, אני מקיבוץ ישראל, אני אשתו של משה. אני הגעתי פה בעקבות בעלי, שהוא לחץ. הוא לא ויתר, והוא רצה שנעשה את התהליך ביחד. אני הגעתי עם משקל מאוד מאוד גבוה, ביתר לחץ דם גבוה, שהתחלתי לקחת כדורים. היא ראתה לנו איך לחיות, להתחיל לנסות דרך חדשה, ולעזוב דברים שהם הרגלים, ודברים שהם לא נכונים, שאנחנו לא היינו שמים לב אליהם ביום יום. כמו, אני חושב, אכילה כפייתית שהיינו אוכלים ועד שלא יכולים לנשום. וציפי לימדה אותנו איך להתנהג, זאת אומרת איך להסתכל על תוויות, דברים שבחיים לא עשינו, לקנות דברים בריאים יותר, לאכול בריא יותר, להעסיק את עצמנו בכל מיני חוגים, בכל מיני דברים שלא נתעסק באוכל. וזה באמת עניין האוכל הוא נהיה שולי אצלנו. ועכשיו, אחרי כמה שבועות שאני בתהליך הזה, האוכל הפך להיות נישה שממש קטנה אצלי. אני עדיין אוכל ואוכל טוב, אבל הרבה יותר מסודר, הרבה פחות, לא נוגע בדברים שהם מיותרים, סוכרים וקמח ודברים כאלה, שלימדה אותנו איך לרדת מהדבר הזה. אני מרגיש הרבה יותר טוב, הקרס שלי ירדה. אני עוד לא יודע לגבי סוכר, אני אעשה בדיקות עוד כמה חודשים, אבל אני מקווה שזה יהיה בסדר. אני נושם הרבה יותר טוב, אני מרגיש שאני יכול ללכת יותר טוב, וממש אני מרגיש שעשיתי דרך שהיא לא קטנה. בהתחלה כשהגעתי לפה הייתי ממש, היה לי קשה ללכת, היה לי קשה לנשום, הייתי נוחרת בלילות ובעלי כל הזמן היה מתלונן. והיום כשהוא בא ואומר לי את פחות נוחרת, את פחות, כשאנחנו הולכים יש לך, את יותר כלילה, את יותר זה, אני מאושרת, זה עושה לי טוב. אין פה עניין של כפייה, יש פה עניין של דרך מחשבה, שמה כן כדאי ומה לא כדאי. אף פעם זה לא היה לא, זה לא לגעת, אלא תמיד עדיף שלא, כי 1, 2, 3, אפשר, תחליט לבד. ואני חושבת שבאמת כדאי וממליצה בחום להגיע לציפי, כי ציפי אין, יש רק אחת. שכל הדיאטות שניסיתי לא הצלחתי, ופה הצלחתי. ובהצלחה, זאת אומרת לכולם, תודה. תודה רבה ציפי, באמת תודה רבה.